עוברים עכשיו לליטל שמש בכיכר הבימה בתל אביב. מסתכל הנה. תודה רבה לך, שי. ריקלין ושוט, כאן מכיכר הבימה, היום ללא ריקלין, אבל ללא ספק עם השוט. אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם כאן מתל אביב, מכיכר הבימה. ערב טוב, עורך הדין יורם שפטל. ערב מצוין לך ולצופנו הרבים והמתרבים. אתה היום הולך להיות, אני לא אגיד co-host, כי אסור לדבר לידך בלועזית. נכון. המנחה העמית. בדיוק. כן, אוקיי. אז יורם שפטל הולך להיות המנחה העמית שלי לתוכנית הזו, ויש לציין שאנחנו כאלה מסונחרנים, שאפילו התאמנו צבעים בחולצות. בדיוק, וזה בלי לתאם את זה מראש. בלי לתאם את זה מראש. אבל אני חייבת... שיא הסיכרון, כן. כן, אבל אני חייבת לציין שהייתה לי תחושה שאתה, שכאילו, שאתה תבוא עם צבע אופנתי, אז כי יורם שפטל תמיד אופנתי, לאלה מכם שלא אבל יודעים. אבל אני לא ידעתי שוורוד עכשיו נחשב אופנתי. נחשב, נחשב. לא ידעתי. אבל בוא נצלול לנושאים היום, כן. שפטל. יום חג, אפשר לומר, לא אפשר לומר, יום חג של ממש משלחת אמירתית ראשונה, נוחתת כאן בישראל, מרגש ממש, חותמים על הסכמים. כאשר ממש לפני יום משלחת ישראלית נחתה בבחרן, נכון. מדינה נוספת, איכשהו, אני לא יכול לומר שבכלל לא דיברו על זה בתקשורת, אבל מאוד צנוע, מעט מאוד, ושוב ושוב הקולות, למעשה זה בכלל לא הסכם שלום. בא בשעה שאלה הסכמי השלום היחידים עד עכשיו. נכון. כי עם מצרים יש לנו 43 שנים הסכם שלום, שאין בו שום שלום מבחינת תוכן. כן. נכון, אין מלחמה, זה בסדר. זה גם שלום אחר, כי לא עשינו שום ויתורים כואבים, כי לא הייתה לנו שום מלחמה עם המדינה שלום הזאת. וזה שלום שהתקשורת מאוד אהבה, משום ששם החזרנו למצרים שטח שגדול פי שלוש מהשטח של מדינת ישראל, כן. בקווי אושוויץ 67. כן. אז את זה התקשורת מאוד מאוד אוהבת. היא גם מאוד מאוד אוהבת את הסכם השלום עם ירדן, שגם כלל החזרת שטחים בהשעיה של 25 שנים, והכנסת גורם זר נוסף לתוך קודש הקודשים, נכון. של מדינת ישראל, הר הבית. אז היום באמת, שפטל, יום חג, בוא נתמקד בשלום הזה עכשיו, עם איחוד האמירויות, בנרמול היחסים עם בחריין, בקרוב מאוד, אולי משהו כמו חודש, כן. טיסות של ארקיע מישראל לאיחוד האמירויות, וגם לבחריין, רק שלוש שעות טיסה, אז כבר תהיו על המשמר עם ההזמנות, עם הבוקים. אבל זה לא רק זה, זה מקצר בשעתיים וחצי עד שלוש את הטיסות למזרח הרחוק ולהודו. נכון. וגם זה, וסעודיה שמאשרת לנו לטוס מעל שטחה, מרמזת לנו אולי, אם היא אישרה את ההסכם עם בחריין, שהיא כנראה תהיה אחת המדינות הבאות. אגב, זה לדעתי ההתפתחות המדינית הכי מדהימה. כי סעודיה היא מדינה עוינת באופן קיצוני, הייתה את מדינת ישראל. נכון. גם מדינה איסלאמית קיצונית בנוסח הווהבי, שהוא מאוד מאוד קיצוני. והעובדה שסעודיה, נכון. מאפשרת אל-על לטוס מעל שטחה, זו ממש התפתחות מרחיקת לכת זה ביותר. זה מדהים, באמת ימים מרגשים. ובוא נראה, יורם, את הציוץ של שמרית מאיר היום בטוויטר. היא כותבת כך: דיווח באמירויות לפיו ראש הממשלה הסודני חמדוק הסיר את התנגדותו להסכם שלום עם ישראל, היה המעכב המרכזי, אבל כנראה שהחבילה שהאמריקנים הציעו בתמורה הסביע את רצונו. אם זה נכון, צפוי שהעניין ייסגר ביממה או שתיים הקרובות. ולזה צריך לצרף גם את העובדה שטראמפ, הנשיא טראמפ למעשה הודיע שהוא יוציא את סודן מרשימת המדינות תומכות הטרור. אם וכאשר... זורק להם עוד עצם, כן. כדי שהם יחתמו על הסכם שלום. עכשיו, צריך לשים לב להתפתחות מאוד מאוד מעניינת, מדינית. אבו אדולף מאזן מנתק את היחסים עם כל מי שמדינה ערבית שמכוננת יחסים איתנו. בקצב הזה... עוד זמן לא רב, לנו יהיה יותר יחסים עם מדינות ערביות מאשר לאבו אדולף מאזן. מדהים, מדהים. בהחלט זמנים מרגשים, ויאללה, אינשאללה, סודן, אומן, סעודיה, שרק יבואו ושרק נמשיך לראות הישגים מדיניים כל כך כל כך מדהימים, אבל בוא נצלול למה שקורה כאן בישראל, ברשותך, עורך הדין שפטל, ונגיד שלום וערב טוב לרן רזניק, פרשן הבריאות הבכיר של ישראל היום, שלום. אהלן, ערב טוב. אנחנו רואים ירידה
מתונה. מתמשכת. מתמשכת אופטימיות, מה שנקרא זהירה, תוצאות של הסגר, הערכה שלך. האם אנחנו נצליח לשמור על המספרים האלה? אוקיי. קודם כל, התקווה והכוונה היא לא לשמור על המספרים האלה, אלא להמשיך את הירידה. להמשיך את הירידה, כן. המספרים האלה עדיין בישראל, עכשיו, הנמוכים יחסית, הטובים יחסית, הם גבוהים. אירלנד נכנסת היום לסגר, או אתמול נכנסה לסגר, על המספרים שישראל יוצאת מהסגר. כן. כך שהמספרים הם עדיין גבוהים. אבל אני רוצה להמשיך לענות לך. אם את שואלת, האם אנחנו נמשיך ונרד, אז אני מאוד מקווה שכן וחושש שלא. מפני שאפשר לראות היום את הוויכוח בין משרדי הבריאות והחינוך, כשמשרד החינוך, לפחות לפי הפרשנות שלי, חוזר, משרד החינוך, לא הבריאות הפעם, כן. חוזר אל כל הטעויות הקשות שהוא נכון. עשה, ביציאה מהסגר הראשון, בבתי הספר של החופש הגדול ובראשון לספטמבר, הוא חוזר פעם רביעית, פעם רביעית. תסביר לצופים שלנו, אוקיי. מה זה אומר? מה שזה אומר שמשרד החינוך מנסה לטרפד או מתעקש, שלא ילמדו הכיתות הנמוכות, אלה שיחזרו עכשיו, עוד שבוע, שבועיים, בקפסול, ובואו נקרא לזה בקבוצות, בקבוצות קטנות. כמוסות בעברית. בקמוסות. שצריך לומר, יש להם עימות מול משרד האוצר, כי משרד האוצר כן רוצה לשמור על... משרד הבריאות. משרד הבריאות, סליחה, רוצה לשמור על הקפסולות. אם מדברים על משרד האוצר... משרד האוצר רוצה לבטל את הקפסולות, והעימות הזה גורם לכך שלא... אין קבינט הקורונה, לא מתכנס מחר. משרד החינוך לא רוצה קפסולות, כן. משרד הבריאות דורש אך ורק קפסולות, משרד האוצר, אם כבר הזכרת את משרד האוצר באופן פרוידיאני או לא פרוידיאני, לא מתקצב לפי משרד החינוך את העניין הזה. אני רוצה להגיד, העובדה שישראל חזרה לבתי הספר כבר שלוש פעמים בלי קפסולות, בניגוד לרוב או כל העולם, היא זאת שהביאה עלינו בין היתר את הגל השלישי או העיצה אותו. כן. ולכן אני חושב שהטעות הזאת קשה מאוד, ומשרד החינוך פועל פה לטעמי באופן שערורייתי. אני מקווה ולא בטוח שמשרד הבריאות, אתם יודעים מה ראשי משרד הבריאות, אתם יודעים מה, ששר הבריאות יולי אדלשטיין יוכל לעמוד בפרץ ולעמוד מול משרד הבריאות. אני רוצה לחזור למספרים. בבקשה. תראה, אתה אמרת שהמספרים הם עדיין גבוהים. כן. לעניות דעתי, למספרים אין שום משמעות. תסביר. למה שיש משמעות זה אחוז הנדבקים מתוך הנבדקים. עכשיו, נכנסנו לסגר ב-15%, היום ראיתי 1.5% ביממה האחרונה. כלומר, ירידה של 90% באחוז הנדבקים מתוך הנבדקים. האם זה לא מראה על הצלחה שאיש לא חלם עליה? הרי דיברו... רגע, עוד שאלה. רק להשלים את השאלה. הרי דיברו על יציאה מהסגר ב-5%. אנחנו היום ב-1.5%. אני חושב שהנתון של משרד הבריאות הוא 3, אבל ניקח את ה-1.5. אני לא אתווכח, 1.5. אכן הצלחה גדולה, אכן אני חושב, אתה יודע מה, אם אתה רוצה שאני אגיד את זה בצורה יותר חדה, אני חושב שנתניהו, ראש הממשלה צדק שדחף לסגר, בניגוד לדרישות אפילו של פרופסור רוני גמזו, נכון? ממונה הקורונה שלא רצה סגר. נכון. ואפשר לראות כמה הוא צדק, ואולי זה היה אסון אם לא נכנסים לסגר הזה. אבל אנחנו לא רוצים, רק שנייה, להיכנס לסגר נוסף, או רוצים לצמצם את האופציה הזאת. ברור. ואני חושש שאם הם תחילו עכשיו בפתיחה מועצת, כמו שמשרד... לא, חס וחלילה. אבל רגע, אני ברשותכם, אני כן רוצה להתעכב איתך על הנקודה הזו, כי אנחנו רואים את השלטון המקומי בעצם לוקח את המושכות לידיים, עיריות שמחליטות לפתוח מתחמי ייבדק וסע למורים, למשל, באשדוד, למשל, ברמת גן, כרמל שאמה הכהן שמחליט לעשות, הוא אומר, אני לא פותח את הגנים עד שהגננות לא נבדקות, צעד חכם מאוד, כי מגלים שהיו 8 גננות, שהיו חולות, לפחות חולות קורונה, איזה אסון זה היה יכול להמיט עלינו, ולמה מבינים את הדברים האלה רק עכשיו? כלומר, אנחנו כבר בלופ הזה שוב. תראו, אין תשובה טובה לזה, זה לא. סליחה על אותם הקלישה הזאת, שערורייה. הרי היה סגר, יש תוכנית סדורה מאוד, יסודית מאוד ומדורגת מאוד של משרד הבריאות שנפרסת על 3 חודשים יציאה מסגר. נכון. וזה לא עניין קל ופשוט, והיה צריך להיות ברור שכשחוזרים הגנים, בודקים את הגננות, ומשרד הבריאות לא דרש את זה. אני גם חושב שממונה הקורונה היה צריך לדרוש את זה, ואפרופו ממונה הקורונה, אני חושב שתוכנית הרמזור, שיש לה יתרונות
גדולים, לצערי, וסליחה על הבוטות, נקברה קבורת חמור, אין תוכנית רמזור יותר. נכון, והיום אנחנו שוב רואים הפרות, כלומר, חתונה בחרדית ולוויה של חסידות בלז, מאות משתתפים, בניגוד להוראות, ניסיון שלפי הדיווחים הצליח או הצליח חלקו של המשטרה לסכל את ההתקהלות הזאת, ודווקא אני רוצה לציין משהו לטובה שהוא נורא מעניין, ויש לו גם משמעות פוליטית אדירה שאני דווקא לא אכנס אליה, שאתמול הפגינו חסידי גור בערד נגד הצתת חנויות שיש שם בערד של חרדים, והם עשו זאת, אני לא יודע אם ראיתם את התמונות, במרחק 2 מטר אחד עם השני עם מסכות, חסידי גור, שזה נורא מעניין לראות איך אפשר להפגין עם כללי הקורונה. מדהים. לא מעניין? מעניין מאוד. משמעות אדירה, לא? לא משמעות אדירה יש לזה שפט. משמעות אדירה, ואינשאללה שרק כולם ימשיכו להישמע להוראות, ושנצליח לצאת מזה, אם לא נבין שחייבים ערבות הדתית וחייבים שכל אחד יתרום את חלקו, אנחנו פשוט לא נצא מזה. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה, תמיד כיף לארח אותך כאן. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרצרה, יורם שפטל מחכה לכם כאן, הוא לא הולך לשום מקום. הפסקה קצרה, וחוזרים. חזרנו, אנחנו כאן איתכם. ערב טוב, ערב טוב לך, ארי גלהר. אהלן, ערב טוב, ערב טוב. רגע, אנחנו חייבים להחליש פה אבל את הדבר הזה, כי זה עושה פה רעש. כן. אז אנחנו נבקש מיניב לקחת את זה פשוט. תוך כדי, אופס. כן, הוא עסוק בלגרש מפגינים, אז אנחנו לא נפריע לו. טוב, יורם, אתה בער בך לדבר על ההתפתחויות הפוליטיות האחרות. כן, זה לא כל כך התפתחויות פוליטיות. אז אולי נחיל בלדבר על מה אתה חושב על האיומים של בני גנץ כלפי ראש הממשלה נתניהו, הוא מאיים שהוא ילך לבחירות. טוב, היטיב להגדיר את העניין הזה דווקא שר האוצר, שאמר שבקרב הקודם על התקציב, כחול לבן נלחמו כמו אריות ונפלו כמו זבובים. הנימוקים והאיומים של גנץ הם חסרי כל משמעות. כי היום, גם לפי הסקר שקר, הוא כבר חד ספרתי. מה שמלמד שהוא עשוי מאוד לא לעבור את אחוז החסימה. מי שמתחיל בחירות ב-8-9, כשהיה לו 32, מהר מאוד עם מערכת הבחירות המתקדמת, והרי שונים אותו מכל הכיוונים. גם מימין, גם משמאל, כן. גם מהמרכז. הוא נראה כמי שרימה פעמיים. פעם אחת הוא אמר שהוא לא יישב עם נתניהו, פעם אחת הוא אמר שהוא לא יישב עם יזבק. כן. שני הדברים, זאת אומרת, אם יזבק לא יצא לו, כן. לכן זה איומי סרק. אין להם שחר, אין להם בסיס. הוא לא יעשה דבר כדי לקדם את הבחירות. דבר הוא לא יעשה. אתה גם חושב, ארי, שכחול לבן יורים באקדח בלי כדורים כרגע? מאיימים באקדח בלי כדורים? לכאורה כן, זאת אומרת, כאילו, אין מישהו שמכיר נתון אחר שיש לכחול לבן כדורים בתוך הרובה הזה, ולכן אין מחשבה כזו. השאלה היא מה כן רוצים כחול לבן. אז בוא נדבר רגע שנייה אחת קודם כל על התחנות. אז יש לנו, בעצם אנחנו מדברים אנחנו חוזרים לוויכוח של התקציב הדו-שנתי או חד-שנתי. כחול לבן כבר אמרו שבעוד שבועיים, זאת אומרת, החלון זמן של האירוע הוא בסוף דצמבר, אבל כחול לבן כבר אמרו עוד שבועיים, אנחנו נדע אם אנחנו מתחילים להכין תקציב דו-שנתי או חד-שנתי. כשהיום האיומים האלה מגיעים לא רק מכחול לבן, אלא גם יועז הנדל אומר, אנחנו נפרק את הממשלה אם לא יהיה תקציב. דו-שנתי. כן. אוקיי, אז הולך להיות מעניין, מהסיבה הבאה. כי בעצם, קודם כל, כרגע כחול לבן, לנתניהו יש עד דצמבר לראות מה קורה, כחול לבן יתחילו לשחק לפניו, והוא מבחינתו נשאר עם העמדה המקורית שהוא רוצה. עכשיו השאלה היא מה כחול לבן רוצים. עכשיו, אם הם מתחילים כבר בעוד שבועיים להתחיל לשחק את המשחק הזה, ייתכן, אני רק פותח פה פתח, אני לא יודע, כי אם אני מסתכל על מטרה סופית, אז זה מה שנראה כרגע על פני השטח, שהם רוצים להביא את המצב, הם רוצים למנות
להיות בזמן הזה פרקליט מדינה, ולהמשיך עם, עם המערכת המשפטית שמתנהלת נגד נתניהו, ואני יכולה להיות קונסטלציה של נבצרות, יכולה להיות קונסטלציה אחרת, יכולה להיות איזושהי קונסטלציה של, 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 אני לא רוצה להגיד אנרכיה, אבל בזמן שיש שיתוק, כמו שהם תיארו שהם יעשו מתוך משרדי הממשלה, בלי שהם יוכלו... כרגע יש שיתוק כבר. נכון, אבל הם מדברים על משהו הרבה יותר חמור מזה, אז ההיגיון של, אני מניח שהצד השני הוא כזה, ההיגיון הפוליטי של זה, שבכאוס שיווצר, יהיה משהו כבר שאולי יזיז את נתניהו. למעט זה, אין עוד סיטואציה שאנחנו יכולים להבין מה כחול לבן רוצה פה, כי לכאורה היא הולכת לכרגע עד דצמבר, עד סוף דצמבר, היא הולכת לעמוד בפני הציבור ולהיות כל אז יום... אז יש פה באמת סיטואציה מעניינת, כי לא רק כחול לבן תוקפים את נתניהו, גם האופוזיציה עם הצבעות האי אמון, בנט מן הסתם שנוח לו מאוד כרגע ללכת לבחירות, יאיר לפיד שרוצה מאוד ללכת לבחירות, הוא מותקף מכל הכיוונים, והממשלה הזאת שלא מתפקדת, גם ראש הממשלה אמר, יש כאן ממשלה בתוך ממשלה, תפסיקו להפריע לי, אני לא יכול לתפקד ככה, כלומר יש כל כך הרבה משתנים שמפריעים לתפקוד של הממשלה בתקופה כל כך קשה. זה נכון, אני רוצה רק לחלוק עליך לפחות בנקודה אחת. תראה, זה חלום באספמיה שכחול לבן יוכלו למנות פרקליט מדינה כרצונם. כי בסופו של יום, נכון, יש ועדת איתור מחורה לחלוטין, אבל רק הממשלה יכולה בהצבעה לאשר מינוי של פרקליט המדינה, ואין רוב בממשלה עם הליכוד ונגד. אין רוב בממשלה לאישור של שום מינוי במשרד המשפטים, שום מינוי. לכן, לפחות בנושא הזה של התקווה למנות פרקליט מדינה, חלום באספמיה שאין לו שום סיכוי התכנות. גם הנושא של נבצרות, איזה נבצרות? כלומר, פרקליט, סליחה, היועץ המשפטי לממשלה אפילו, שרודף את נתניהו עד צוואר, אמר, אין שום עילה, אין שום סיבה לעניין הנבצרות. ואז אחרי זה הוא הניח את זה בעיתון משפחה שוב, שם את זה שוב על השולחן. אני לא חושב שיש לזה, אני לא אומר שיש לזה היגיון, אני אומר לא, שהם... לא, אין לזה התכנות. אין לזה התכנות. אבל זה עדיין לא מונע מאנשים לדמיין התכנות של כזה דבר. זה עדיין לא אומר שמבחינתם הדבר הזה לא נמצא על השולחן. נתניהו אוטוטו סוגר 12 שנים רצוף כראש ממשלה. מהרגע הראשון, תפשין סמכתת, 2009 למניין האקום, כשהוא נכנס לבלפור, עוד 6 חודשים לא תהיה לו ממשלה. כלומר, באופן רצוף, 12 שנים, כל מיני דרוקרים ודומיהם, כן. מספרים לנו על קץ עידן נתניהו, 12 שנים רצוף. אגב, יש לי חשש יש ניסיונות... שהם יכולים עוד 12 שנים יש, לספר על יש זה. יש הבדל ניסיונות לא מבוטלים כל הזמן להדיח את נתניהו. אבל זה מה שאני אומר. אבל... תיק אחר תיק. שזה לא עובד. אבל זה הכל ניסיונות סרק. כי בעניינים האלה, באמת, אין אף אחד שמתקרב אפילו ללוליינות... ולניסיון ולחוכמה ולראייה 10 צעדים קדימה כמו ראש הממשלה בנימין נתניהו. אז בוא נסתכל אולי על עוד משהו שיכול להיות בונוס לראש הממשלה בסיפור הזה. תראי, אנחנו מדברים מעכשיו עד דצמבר, אנחנו נראה את כחול לבן שנמצאת עם הגב לקיר. זאת אומרת, היא מבינה שאם בסוף דצמבר אין תקציב, כולם הולכים הביתה, או כמעט כולם. ולכן, מה שאנחנו נקבל בפרק הזמן הזה, זה את חברי הכנסת שעד עכשיו כאיזה יותר השמיעו, פחות השמיעו את קולם, וזה המחנה היותר רך בכחול לבן, שיש שם כנראה תומר ינקלביץ' קלביץ' ומרב כהן ועוד חברי כנסת כאלה שהם הם לא רוצ, הם מוכנים להמשיך עם תקציב חד שנתי ואומרים זה לא הדבר הכי חשוב. היתרון הזה, את הדבר הזה אני חושב שנתניהו יוכל כן. לראות הרבה יותר מוחשי בתקופת בפרק הזמן הזה. ומצד שני אנחנו רואים בליכוד את אוחנה ממשיך לייצר משברי או יותר נכון נקודות עימות שבהם אין דרך להגיד, המערכת המשפטית מפסידה שם בענק, העניין האחרון הוא הרצון של אוחנה לקבל ייצוג משפטי בבית המשפט העליון, האופן שבו דרדרו אותו מכל המדרגות, הוא מייצר תמיד את המקלות שאיתם הליכוד יכול לבוא ולהמשיך ולהגיד, תראו את העוול המטורף שמתרחש פה למול עיניכם. כן, כן, תקופה סבוכה, אבל יש לנו כאן לא מעט הפרעות, אז אנחנו ננסה לטפל פה במפריעים, ונצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחר כך, נבדוק מה קורה עם הקורונה באירופה. ארי גלהר, תודה רבה לך. תודה רבה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
קריקלין ושוט, חזרנו כרגע רק עם השוט. יורם שפטל, מה שלומך? לא השתנה הרבה מאז הקטע האחרון שהיינו ביחד. כן. אנחנו רוצים להתעדכן עכשיו במה שקורה באירופה. מה קורה שם למעשה עם הקורונה? ומצטרף אלינו עכשיו אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה. שלום אלדד. שלום, ערב טוב לכם תל אביב. כן, אז בוא תן לנו תמונת מצב של מה קורה שם כרגע. אנחנו יודעים על חלק מהמדינות שנכנסות לסגר שני, כמו אירלנד, עוצר לילה בצרפת. כן, בהחלט אני מתחיל להיות יותר ויותר מטריד. המספרים מאוד בערב, ואנחנו שומעים בפעם הראשונה מתחילתו של הגל השני, שבבריטניה נרשמו בהם ל-20,000 נדבקים חדשים, מספר מקרי התמותה. בריטניה הוצא את רף ה-200, ואנחנו בסופים. בו יותר ויותר נפטרים מהמחלה, מספרים גם מאוד מאוד מדהיגים במדינות מרכז אירופה, בפולין, בהונגריה, בצ'כיה, ברוסיה, באוקראינה, כמובן באיטליה העלייה היא מאוד משמעותית, גם כאן בגרמניה. אנחנו רואים יותר ויותר מדינות שנכנסות למצב של סגר, גם אגב סגר מרצון, כמו כאן בגרמניה בעקבות קריאה מסוף השבוע של הקנצלרית אנגלה מרקל, ובאוסטריה בעקבות קריאה של הקנצלר קורץ. אבל מודעים לכך שבאירלנד, בסלובקיה ובצ'כיה יש מצבים די משמעותיים. כן, אלדד, לצערנו אנחנו שומעים אותך, אנחנו שומעים אותך מקוטע לצערנו, אז אנחנו ננסה לשוב אליך בהמשך, אבל תודה רבה אלדד בק על העדכון הזה. אנחנו רוצים לבוא עכשיו לנושא הבא, רצח נשים בישראל. לצערנו מתחילת השנה 19 נשים נרצחו על ידי בני זוגן. אתמול שני מקרי רצח ביממה אחת, ומצטרפת אלינו עכשיו עורכת הדין ורד פרי, יועצת משפטית של פורום מיכל סלע. שלום, ערב טוב. ערב טוב. שני מקרי רצח ביממה, כלומר, המספרים פשוט כל פעם צריך לשפשף את העיניים כדי להאמין. מקרה מזעזע אחד אחרי מקרה מזעזע אחר. רק אתמול גם חיפה גם באר שבע. יש אישה נוספת שהושפזה בבית חולים אחרי תקיפה של בעלה, והיא ניצלה מרצח, אבל זה יכול היה להגיע לשם אם זה לא היה, אם היא לא הייתה, אם הוא לא היה נעצר. אני חושבת, עמותת מיכל סלע היא עמותה שקמה לזכרה של מיכל סלע, שנרצחה בידי בן זוגה. והמטרה שלה היא למנוע את הרצח הבא. כן. הרעיון הוא... מיכל סלע שנרצחה על ידי בן זוגה רק לפני שנה. בדיוק לפני שנה. הרעיון הוא לחשוב מחוץ לקופסה, להשתמש בפתרונות שאולי עוד לא השתמשו בהם עד היום. מה זה אומר מחוץ לקופסה? להתייחס לעניין הזה לא כעניין משפחתי דומסטי שאנחנו לא יכולים להתערב בו, אלא לגייס את כל הציבור ואת הממשלה כדי לטפל בבעיה. תחשבו שאם היו 19 נרצחים בכל פורמט אחר, הרי זה היה נחשב כעניין לאומי. וזה לא נחשב כאן כעניין לאומי. ואני חייבת להגיד שמתייחסים לרצח נשים או לאלימות במשפחה, אלימות כלפי נשים, באיזשהו שוויון נפש. כלומר, האישה מסתתרת במקלט לנשים מוכות, הגבר הרבה פעמים נכנס לבית מעצר, משחררים אותו, הוא חוזר לפגוע באישה, ראינו את זה רק לא מזמן, עם אישה ששכבה בבית החולים. מה המדינה צריכה לעשות נגד הדבר הזה, חוץ מלחזור שוב ושוב ולהגיד לאנשים, תפתחו עיניים, תהיו ערים למה קורה מסביבכם, תהיו ערים למה קורה אצל השכנים? קודם כל, חשוב לדעת שיש סימני אזהרה. אז חשוב שהציבור ידע, יש באתר של עמותת פורום מיכל סלע 5 סימני אזהרה, שכל אחד יכול לבדוק, או אם הוא חושב שיש לו חבר, חברה, שנמצאים באיזושהי מצוקה, לבדוק ולראות אם מתקיימים סימני האזהרה האלה, וכבר אז לדעת אם הוא בקבוצת סיכון או לא. ואז נניח שאחד מסימני האזהרה קיים, מה עושים? כדאי להתייעץ עם מומחה לאלימות במשפחה.
אם יש מישהי שרוצה להיפרד, כדאי שהיא לא תעשה את זה לבד. רוב המקרים... לא כדאי, אל תעשי את זה לבד. אל תעשי את זה לבד. במידה ואת יודעת שיש לך בן זוג מתעלל, עם נטייה להתפרצויות זעם, לאלימות, לא נפרדים לבד, כי זה הרגע שבו כמעט בכל המקרים הגברים מנסים לרצוח את האישה כשהיא רוצה לעזור. ואנחנו צריכים להטמיע את זה שהבושה הורגת, והמודעות והשיתוף יכולים להציל חיים. למזלנו, אגב, היום יש יותר מודעות, נשים פחות מתביישות להגיד שיש בעיה במשפחה. עדיין מתביישות, ואת זה אנחנו צריכות למגר. ברגע שזה יהיה משהו שלא מתביישים בו, ונשים תדענה לבקש עזרה, אז הסיכויים שחיים ינצלו הם הרבה יותר גבוהים. שאלה, האם יש לעמותה נתונים, היכן עומדת ישראל בנושא הכאוב הזה, ביחס למדינות מערביות מפותחות, אירופה, ארצות הברית, וכיוצא באלה. העמותה היא עמותה שקמה לפני חודשים ספורים. היא עוד לא עסקה במחקר, עוד אין לה נתונים. אנחנו כרגע, שני הפרויקטים המרכזיים שכרגע העמותה מפעילה, חוץ מחינוך והרצאות, זה פרויקט של כלבי הגנה לאישה מאוימת, שלאישה מאוימת התלווה אליה כלב מאולף, שידע להגן עליה בשעת הצורך. שזה סוג של חשיבה מחוץ לקופסה. מצד אחד זה חשיבה מחוץ לקופסה, מצד שני פעם אחר פעם מרתיח אותי שהאישה היא זו שצריכה להתגונן, היא זו שצריכה להיכנס למקלט לנשים מוכות, היא זו שבשורה התחתונה שהמשטרה לא עושה את העבודה שלה, והיא צריכה להסתובב עם כלב כי היא מפחדת מבעלה שיבוא לתקוף אותה, למה הוא בכלל בחוץ? אבל הפתרון הזה מונע את הניתוק שלה מסביבת העבודה שלה ומסביבת החיים שלה, כי זה לא כמו מקלט לנשים מוכות שהיא צריכה להתחבא באיזשהו מקום, אלא היא ממשיכה את החיים שלה. הוא לא מקבל את העונש הראוי לו. למה מראש הוא לא במעצר? יש כלים משפטיים, למשל. יש כלים משפטיים. צו הרחקה. נכון. כלומר, גבר אלים, זה לא עניין ש... גבר אלים, האישה הולכת למעון לנשים מוכות. לא. הרבה פעמים הם לא מקיימים את צווי החקה. גם המשטרה עצמה, לא רק האישה, אלא המשטרה עצמה יש לה סמכות לסלק גבר אלים מביתו. אבל חלק גדול, חלק משמעותי ממקרי הרצח הם כאלה שבהם ניתן צו הרחקה והוא לא כובד. אז לכך יכול לסייע כלב הגנה עצמית. בהחלט, בהחלט. וישנם אמצעים טכנולוגיים נוספים שכרגע מפתחים אותם. עמותת פורום מיכל סלע עושה פעם בשנה הקטון, שמנסה לקדם פתרונות טכנולוגיים. יש בהקטון הראשון שהיה, ישנם 10 פרויקטים שנבחרו, שמתוקצבים על ידי חברות במשק, שתרמו לפיתוח שלהם, והם מנסים לפתח אמצעים אלקטרונים ואמצעים טכנולוגיים, כדי להגן על חיים של אישה מאוימת. אבל זה לא עבודה, לא לעמותות, לא למגזר השלישי, זה משהו שהממשלה צריכה לקחת עליו אחריות. הרי אם היו 19 קורבנות בפיגועי טרור, ברור שהיה תקציב לזה והיו מטפלים בזה. ובדיוק כמו שצריך להתייחס לזה כטרור. כפיגוע טרור, זה טרור בתוך הבית. אנשים הם שבויות באלימות המשפחתית. הם שבויות בבתים שלהם וככה צריך לטפל בזה. כל כך חשוב, ותמשיכו עם העבודה החשובה הזו, שרק נמשיך להעלות את המודעות ושאנשים ישימו לב לסימנים האלה. עורכת הדין ורד פרי, יועצת משפטית פורום מיכל סלע, תודה רבה לך. תודה. כן, יורם, תשמע, זה באמת נושא כאוב. אני, כל פעם שאני רואה ידיעות כאלה, לפחות פעם בשבוע, לצערי, נקרע הלב. נשים אומללות, מסכנות, שיכלו להינצל, שיכלו לצאת מהמעגל הזה, שיכלו לצאת מהדבר הזה. אם רק הייתה טיפה מודעות שלהן, של המשפחה, של השכנים, יכלו להציל אותן. תראי, אני חושב, קודם כל, שעיקר מאמצי הקניית המודעות צריכה להיות דווקא במגזר הערבי, משום שהם פחות מ-20% מהאוכלוסייה, אבל 50% ממקרי הרצח, ואולי אפילו יותר. אז קודם כל, צריך לרכז מאמצי מודעות בחברה הערבית. נכון, ומצטרף לנו עכשיו פרשננו הצבאי, קובי פינקלר. קובי, מה שלומך? שלומי טוב, אחרי החשיפה של אחר הצהריים, בהחלט אפשר לבשר בשורות טובות לעם ישראל. כן. כמו? צהל חשף מנהרה התקפית בגבול עזה. נכון, מנהרת טרור ה-20 במספר מאז צוק איתן, וזה קורה אחר הצהריים כתוצאה מהפעילות המשולשת של המכשול התת-קרקעי, שלמעשה מורכב משלושה חלקים, גם מגדר, גם מאמצעים אלקטרונים, גם מקיר עמוק עמוק עשרות מטרים
ארוכים לתוך בטן האדמה. האם המכשול כבר גמור? המכשול הזה יסתיים לחלוטין בעוד 5 חודשים. אבל עכשיו זה פרפורי החלקים שלו, ובהחלט... ברובו הגדול הוא גמור. ברובו הגדול הוא מושלם, בייחוד בחלק התת-קרקעי שלו, אבל למרות הכל... מה אפשר לספר עליך? זכות המנהרה, עליך גילות המנהרה? קודם כל גילות בזכות האמצעים הטכנולוגיים, האלקטרונים. לפני כמה ימים התחילו להבחין בתוך הפקחים, בתוך עמדות הפקחים, בתוך עמדות הבקרה, שישנם שם איתותים על הימצאותה של מנהרה כלשהי. הנה אנחנו רואים כאן את התמונות של הדרימילים שחופרים וקודחים עמוק לתוך בטן האדמה. המנהרה הזאת חצתה לתוך שטח ישראל במרחק של כ-200 מטרים ממוצב צבאי. בתוך השטח שלנו. בתוך שטח שלנו, נכון. ישנו ציר שנקרא ציר רוברס, בערך כ-150 מטרים ממערב, סליחה, ממזרח לגדר הזו. ישנו את הקיר התת-קרקעי, ובתווך נמצאה המנהרה הזאת, כלומר זה בשטחה של מדינת ישראל, הפרת ריבונות לכל דבר ועניין, אבל הדבר החסדי השמיים הגדולים, שזה היה 200 מטרים ממוצב צבאי. תארו לעצמכם, שבו בעצמכם, או לעוזכם, או לעיניכם, מה היה קורה אילו היינו נמצאים במציאות אחרת. שאלה לי אליך, האם במקרה כזה שאתה חושף את המנהרה, לא כדאי להטמין מערב ולחסל את החופרים, או לפחות חלק מהם. וגם איך צהל הגיב לגילוי הזה? אז צהל, קודם כל אני אענה לשתי השאלות. קודם כל, באשר לשאלה הראשונה, אפשר, אבל זה גם סיכון לחיילי צהל. שכן, גם בשעה זו, צריך לומר את האמת, אנחנו לא יודעים את כל תוואי המנהרה. כי ברגע שהיא חצתה לשטח ישראל, זה לא כבר שנמצא בתוך שטח עזה. יכול להיות שתהיין על המנהרה הזאת כמה וכמה פתחים, שעדיין אנחנו לא יודעים עליהם. ולכן, הפעולה הראשונה היא לא לסכן חיי אדם, ראינו את זה גם בפעולה בגבול לבנון. היא הייתה אגב במהלך החפירות, או שזה איזה משהו ישן שגילו לא, עכשיו? לא, עכשיו היא הייתה במהלך החפירות. בשנת הקורונה, כשכל העולם מתעסק במשבר הבריאותי, חמאס חופר, אתה מבין, יורם? כן. אני לא יודע אם זה חמאס, כי הצבא עדיין לא יודע אם זה חמאס או ג'יהאד, לא משנה. חמאס או הג'יהאד, אני יודע, גם הצבא לא מתייחס לזה בצורה כזאת. מי שאחראי, הריבון ברצועת עזה, הוא הם, מרצחי החמאס. שאנחנו חשבנו, אבל יורם, שהקורונה תביא שלום עולמי, טיפה רגיעה, טיפה אנשים נרגעו, והנה לא. אבל אני רוצה לענות גם לש... שוב, עמדת פנים, זה ברור לגמרי, שכנופיית מרצחי החמאס, הקורונה... לא מעניינת בכלל. נכון. ובאשר לתשובה לשאלתך, אז כן, חפרו אותה בימים האחרונים, בתקופה האחרונה. הסיבות של החמאס זה גם סיבות כלכליות, אבל בראש ובראשונה הייתה להם כוונה מאוד לפגע. לא בכדי הם בחרו את העובדה שנמצאים במרחק של 200 מטר כאמור ממוצב צבאי, לא סיכן את חיי התושבים. במשך ה-24 שעות האחרונות עוקבים אחרי המנהרה הזאת, ואת שאר הפרטים אנחנו נביא כאן במדורה המרכזית ב-8. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך אנחנו נדבר על הבחירות, הקרב המאוד צמוד בין טראמפ לביידן באמירות לנשיאות ארצות הברית, וגם נהיה עם יום ההוקרה לחיילי המילואים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. מראה שביידן עם 244 וטראמפ עם 113. כן, אבל הדברים האלה ברגע ש... גם אם אתה מנצח במעט, אז האלקטורים אצלך, כן? כולם. אז מספיק שהוא ינצח ב... כן. אז מספיק שאתה מנצח בכמה קולות, כן? כן. לכאורה. עכשיו, מה שמראים שם, שהמצב כרגע, עוד פעם, בכמה מדינות מפתח, הוא קצת יותר טוב ממה שהמצב של טראמפ בתקופה של... באותה תקופה, מול הילרי קלינטון, כן? כן. שאז הוא היה בפיגור של 4.4%, עכשיו הוא בפיגור של 3.9% בממוצע. עכשיו, אנחנו מדברים פה באמת הרבה ספקולציות. אימור שלך, אבל... משפט לסיום, כי אנחנו חייבים להמשיך לאייטם הבא, אימור שלך, מי לוקח את הבחירות? בסוף, אני מאמר על טראמפ, אבל לא שמתי כסף. אוקיי, טוב, אני מניחה שאנחנו... צר לי, אבל אצלי יש פער בין הרצוי למצוי. אני רוצה בכל ליבי שטראמפ כן. ינצח, אבל יש לי תחושה רעה מאוד חודשים לגבי התוצאות, בגלל תפקוד כושל ביותר בסוגיית הקורונה. כן. אמריקה קברה 220 אלף איש בקורונה. לא פשוט. ושמונה מיליון נדבקים. התוצאה הכי גרועה... וטראמפ אגב ממשיך בקו הזה שלו, כן, כן, של להתעלם מהקורונה. התוצאה הכי גרועה על פני כדור הארץ, כן. עד עכשיו. גלעד צביק, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה.
ואנחנו עכשיו ממשיכים לסיום עם משהו קצת יותר קליל, יום ההוקרה לחיילי המילואים. אדרבה. כן, אני לא יודעת אם אתה יודע, יורם, אבל גם אני מילואים ניקית. אני הייתי מילואים ניק עד גיל 58. בגיל 58 עשיתי מילואים בפעם האחרונה בגדוד נצח יהודה. מדהים. אז אני עדיין במילואים, אפרופו, בפיקוד העורף, ומצטרף אלינו עכשיו אלוף משנה במילואים, גיא אושרי, מפקד נפת תל אביב בפיקוד העורף. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? מצוין, כמו רמת התחלואה, הולך ומשתפר. איך אתה מציין את יום ההוקרה לחיילי המילואים? איך אמרו לך תודה היום? אנחנו לא עושים את המשימה בשביל שיגידו לנו תודה. אני מגיע מהמחוז, ולמען האמת אני גם נמצא במרחב שאני פועל בו. במרחב שלך. אז המצב שלכם כאן בנפת תל אביב השתפר פלאים, עיר אדומה, הפכה להיות עיר ירוקה. אתם בסוג של אופטימיות זהירה, או שאתם מסתכלים בחשש על העובדה שלאט לאט המשק נפתח והמספרים עוד יכולים לעלות? המונח אופטימיות זהירה זה המונח. האמת שבכלל הרשויות, שפחות שאני אמון עליהם, שזה תל אביב, בת ים, חולון ואזור, אז המצב הוא משתפר. אבל אנחנו מסתכלים על זה, קודם כל הוא לא משתפר סתם, הוא משתפר כי נעשו פעולות. אנחנו מסתכלים על זה בצורה זהירה ואחראית, מתוך הבנה שתמיד אנחנו נקווה לטוב, אנחנו פועלים כדי שיהיה טוב. כן, אז בוא באמת נדבר על יום ההוקרה לחיילי המילואים, כי אני חושבת שאנשי פיקוד העורף בחלומות הכי פרועים שלהם לא האמינו שהם יסגרו 100 וכמעט 200 ימי מילואים בשנה. זה מטורף. כן, נכון. נראה לי שכמו כל הפנדמיה הזאת שאף אחד לא ציפה לה, לא תכננו להיות כל כך הרבה, אבל מה שבטוח זה שאמרנו לעצמנו מלכתחילה שאנחנו נקרא לכל משימה, ויש משימה, ויש מצב שאנחנו נדרשים אליו, ואנחנו כאן. אז איך מצליחים בכל זאת, אישה, ילדים, עבודה, מילואים, מה, מחלקים את המשימות בין המפקדים, מה עושים? איך מג'נגלים בין הכל? כשסוגרים למעלה מ-100 ימים, אני יודעת, אצלנו בנפה שיש מפקדים שלמעלה מ-150 יום כבר. אני חייב להגיד שאני פוגש, אני חובר וחי יחד עם לא מעט מפקדים בארבעה גדודים שיש לנפה, ועוד יקלרים ויחידות נוספות, מקרים מרגשים, מעוררי דמעות. מה זה אומר? אתה רואה אנשים שקמים בבוקר, אם ישנו בלילה בכלל, ועוזבים את המשפחה, ועושים את משימתם תוך הקרבה אמיתית, הקרבה אישית, הקרבה כלכלית, כמו שאנחנו יודעים, מילואים זה לא עסק כלכלי, עד כדי מצב שהם מאותגרים בעבודה שלהם, נכון. ואפילו לפעמים גם קיצוני מזה. כן, חייבים שיהיה לך בוס מבין, שאנשים בעבודה יבינו שאתה גם במילואים. שזה גם תקופה קיצוני. יש הבדל בתפקוד של פיקוד העורף בין הסגר הראשון לסגר השני? שאלה טובה. בתפקוד, אנחנו ברצף פה. אני 195 ימים במילואים. הוא כבר לא יודע מתי זה התחיל ואיזה נגמר. השאלה היא עם סוג הפעילות, האם הופקו לקחים? התשובה היא כן. קודם כל, פיקוד העורף, כמו כל צהל, הוא ארגון לומד. אנחנו מפיקים לקחים כל הזמן, וגם בוודאי מהסגר הראשון לסגר השני. חייב להגיד שאנחנו, האחריות הלכה יותר ויותר על הכתפיים של פיקוד העורף, לא לבד. גם כל הפעולות שאנחנו עושים זה בשיתוף עם הרשויות כמובן, ועם משרדי הממשלה. כן. אבל בהחלט, אנחנו בין הסגרים עשינו לא מעט פעולות, שאני מניח שרוצה להאמין ש... שמה היו האתגרים באמת שמיוחדים כאן לנפת תל אביב? האתגרים? תראו, קודם כל האתגר הכלכלי. אתגר הכלכלי, אתה חווה, אתה רואה אנשים שבאמת... אני אגיד את זה דווקא בהקשר של המילואים. אתה פוגש אנשים שאחרי 3-4 חודשים מאותגרים מאוד בהיבט הכלכלי במשפחות שלהם. כן. מאותגרים בעבודה שלהם, מאותגרים בבית שלהם. אנחנו קוראים לזה ההבדל בין ספרינט למרתון. כשזה ספרינט, זה בסדר, באים, נותנים, עושים, חגורה שחורה, מלחמת לבנון, צוק איתן. כשהציבור באמת צריך להבין שזה מלחמה ארוכת טווח. עכשיו כשנכנסים למרתון וכשאתה מנסה לעשות זה בקצב של ספרינט, אתה נתקל באתגרים, ונדמה לי שאנשי המילואים עושים את זה בצורה מרשימה. כן, אז אלוף משנה במילואים, גיא אושרי, מפקד נפת תל אביב בפיקוד העורף. אנחנו מכאן מודים לכם על כל העבודה הטובה, שרק תשמרו על עצמכם. תודה רבה. תודה רבה, כל טוב. ותודה רבה גם לך, עורך הדין יורם שפטל, שליווית אותי בשידור הזה. אני מאוד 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 נהניתי מחברתך. אני תמיד נהנית מחברתך, יורם, תבוא כל הזמן. בכיף, רשמתי לעצמי. רשמת לעצמך, ואנחנו עוברים עכשיו אלייך, שרה בק, למשדר המרכזי.